צהריים טובים. מה קורה? מה שלומך? בסדר. אני כבר ראיינתי אותך, נכון? כמה פעמים? נכון. בכל מיני, גם בטלוויזיה. נכון, בטלוויזיה, והאמת ששמעת הבחורה שהסינגל הראשון היה איתך. אצלי? כן, כן. אז יופי, אז אני קשורה לרגעים היסטוריים בחיים שלך. לגמרי. שלושה דברים שאנחנו חייבים לדעת עליך. כן. אוקיי. אני שואל. אני בן 24. רווק? לא, יש לי חברה. כן, יופי. יש לי חברה. נחמד, כי אז היית רווק. נכון, אז הייתי רווק ודברים משתנים ואני מאושר עד הגג וכיף לי. גם בראש העין. גם בראש העין, הרואים שיש בית ספר למוזיקה, גדלתי ככה באווירה מוזיקלית לעסק משפחתי, ולא הצלחתי להתחמק מהיצירה הזאת. וטוב שכך. ואולי גם עוד פרט קטן שהשתתפתי בהייסקול מיוזיקה, למחזמר המוכר לכולם. זאת אומרת, היית מושא להרבה הרבה מעריצות, נכון? כן. עדיין יש מעריצות? יש, וזה הפך להיות ברמה עמוקה יותר, כי הם כבר מכירים את החומרים, וכבר יש קליפים באינטרנט, וכבר אני יותר עצמאי, לא חלק מהמחזמר, אז אתה יודע, זה כבר מתפתח. אבל זה קשה, המעבר הזה בין להיות חלק מקאסט של מחזמר, זה איזה סוג של ביטחון שעוטף אותך, ופתאום אתה יוצא לחיים הרגילים. כן, כן, לגמרי, כי יש לך תחפושת ודמות וטקסט מוכן מראש, אפילו הלבוש, ואז אתה לבד ואתה צריך להחליט הכל לבד, אבל יש בזה הרבה יתרונות וזה כיף, כי אני מבטא את מי שאני באופן הכי טבעי, בלי שום מניירות, בלי שום פוזות, בלי, את יודעת. אז בוא נראה איך אתה מבטא את עצמך הכי טוב. אוקיי. סינגל שלישי היום בבחורה אצלנו, נכון? נכון, נכון. מה שמו? ברגע. ברגע, מי כתב, מי הלחין? אני הלחנתי וכתבתי. וואו. האמת שהוא נכתב לפני חצי שנה. לצערי, הכלב שלי נפטר, וזה גרם לי לחשוב פעמיים על החיים קצת, איך אנחנו יכולים לאבד דברים ברגע. וגרם לי להבין ולהעריך יותר את מה שיש לי היום. מתוק. אתה יודע שלי יש זוג חברים טובים, שהבן שלהם חי בניו יורק כבר איזה שנה, בכלב שלו גוסס, הכלב שלו פה בארץ, והוא יבוא בשבת להיפרד, ל-24 שעות להיפרד מהכלב. אני חושבת שהאהבה כזאת לבעלי חיים זה נוגע ללב, גם לאנשים כמובן, אבל כשמדובר בעצם על, אתה יודע, זה משהו נורא, אני יכולה להבין על מה אתה מדבר. אני אגיד לך את האמת, זה לא קל, כי אף לא חוויתי את זה גם בעבר, הוא הכלב הראשון שלי בעצם, אז התמודדתי עם זה קצת כמו ילד, עד שהתיישבתי לזה אבסנטר והתחלתי להוציא את הטובים שאני מרגיש, ובאתי למפיק שלי, זיו גולנד, שהוא אחד התותחים בארץ, ואמרתי לו, תשמע, כשאני מנגן את זה, אני שומע אותו, אני מרגיש אותו, וזה הוא. אז בוא גם אנחנו נשמע, לראיין אותי, כי אצלנו כאן משידור חי, ברגע. אני זורק הצידה ודוחף קצת